יופי. תזכור יפה, תרבים על הרגליים. תקסיב. או, תפס לו על הגב, אתה צריך ישר מולו. תסגור הכביש טוב. תסגור יפה. לא, זה לא סוגר טוב. עד שנכנע, צריך להיות סגור. יופי ארצ'ור, ככה מצוין. טוב, מספיק, מספיק, לקום, כל הכבוד. יפה ארצ'ור, תפסת לו יד יפה. אתה? ליד הרשימה. טוב מאוד. יופי, טוב מאוד ניסים. אתה סגור בפינה, קשה לזוז עם החבלים. או, ככה, על הצד. יפה, חצי גארד. כנס לגארד ניסים. כנס לגארד מלא. הצידה. יופי, טוב מאוד. עכשיו תוציא את הרגל, חצי גארד. תפתח את הברכיים, אם לא אתה, אני מתהפך ניסים. אז תיקח אותו לשם, תהפוך אותו לשם. עכשיו, יופי.